תודה רבה כבוד הרב. עכשיו אנחנו מכבדים את הרב שמעון וקנין, ראש מוסדות יחד שבטי ישראל מביתר עילית. בכבוד רבי שמעון. ערב טוב לכבוד הרב. ערב טוב מברך. השאלה שלנו מבית המדרש יחד שבטי ישראל היא כזאת: מהי דרך הלימוד של אברך בעל תשובה בתחילת דרכו הטובה ביותר? הכוונה, האם לימוד גמרא רוב היום או חצי יום הלכה, חצי יום גמרא, או אולי אחרת, האם ילמד עם תוספות, בלי תוספות, עם רש"י, בלי רש"י? תודה רבה כבוד הרב. קודם כל יהיה רצון שתמיד ירבו בעלי תשובה, יהיה רצון שעם ישראל לא יגיע למצב שבעלי תשובה אלא יהיו מקטנותם, יהיו טהורים, ימשיכו בדרך התורה מקטנותם. אבל יש יצרה, ברוך השם שיש בעלי תשובה. אם רוצים לדעת איך לומדים, יש ספר שמו המעלות לשלמה. בסופו של הספר שם כותב שהיו בירושלים 14 ישיבות, וכל ישיבה וישיבה שיטה אחרת של לימוד. הייתה ישיבה שהשיטה שלה לומדים משניות עד 10, אחר כך לומדים גמרא, אחר כך לומדים הלכה, אחר כך לומדים זוהר. הייתה ישיבה שלמדו כל היום גמרא, הייתה ישיבה חצי יום גמרא, חצי יום הלכה. יש ממש סדרים של ישיבות של גאוני עולם, שלמדו שם האורחים הקדוש, האחידה, הרש"ש, סדרים מיוחדים לבעלי תשובה. אילו היה אפשר לומר לבעל תשובה, תלמד שולחן ערוך אורח חיים בלבד, יומם ולילה עד שתגמור אורח חיים. אני לא אומר ירידיעה, לא אומר אבן העזר, לא אומר חושן משפט, אורח חיים. יש גם בירידיעה הלכות שאדם צריך לדעת מהם, אחות מלחה, אחות בשר וחלב, אחות ערובות, אחות נידה, יש. יש גם באבן העזר הלכות לדעת ייחוד, יש שאר דברים שצריך לדעת אותם. יש בחושי משפט הלכות של דינים של בן אדם לחברו. אני אומר לך אור החיים, שידע מה אדם צריך ללמוד. ואם לא יכול, אין לו כוח, אז לפחות תלמד כתוב שולחן ערוך אם הוא אשכנזי, או ילמד בנשחי אם הוא ספרדי. לדעת הלכות היסודיות. ילמד גמרא ולא ידע איך נוטלים ידיים. ילמד גמרא ולא ידע שמני שותה עכשיו פחות משיעור ועוד פחות משיעור ועוד פחות משיעור, זה לא מצלב, אני לא יכול לברך ברכה אחרונה. ילמד גמרא ולא ידע שמני לוקח חומוס אחד או צימוק בלי חרצן, אז בעיה בהלכה, איך אני אוכל אותו, איך אוכלים חומוס, איך אוכלים. אז אבל מה, לפעמים ולפעמים יצרה, מה תלמד הלכות, הלכות זה משעמם, יגיד לבעל תשובה. אז שילמד חצי יום גמרא, קושיות, ירוצים, פולפול, טוב מאוד. אחר כך חצי יום השני או הפוך ילמד הלכה עד שיגמור את כל אור החיים. אחר כך ילמד אור החיים עם משנה ברורה, עם כף החיים, אם רוצה להיות חכם יותר, עם הגן אברהם, עם תורתו, ואחר כך יתקדם הלאה יותר ויותר. אבל דבר ראשון, ללמוד הלכה, לדעת מה, למה? כל השונה הלכות בכל יום. הלכות זה דבר חשוב מאוד, ואז מובטח שבן עולם הבא. ובתחילת לימודו, הגמרא אומרת, אדם ישליש את לימודו, שלוש, דהיינו שליש, שליש ושליש. שלושה חלקים, חלק ילמד תנ״ך עם פירוש, תורה עם ראשי או עם שאר מפרשים, תנ״ך ילמד, אחר כך ילמד, בשליש השני ילמד גמרא, בשליש השלישי ילמד הלכה, יש לי את זה. אחרי שלמד את התנ״ך, אז תורה קודם שישי ילמד שניים מקרא ואחד תרגום עם פירוש, והלימוד שלו יהיה חצי הלכה וחצי בגמרא. ואם רוצה ללמוד הרמב״ם, זה דבר חשוב מאוד. כל לימוד בתורה, כל הסתכלות בתורה, כל הזכרת שם של אמורה, זה דבר חשוב מאוד, זה קדושה ושכינה בעלה. ואני רוצה לברך את כולנו בברכה, ויתן לך אלוקים מטל השמיים ומשמני הארץ, גשמיות ורוחניות.
אבל יותר נכון, רוחניות וגשמיות, ויתן לך אלוקים מטל השמיים, ואחר כך משבני הארץ. ומה שברך יעקב אבינו, את מה שקיבל ברכה יעקב אבינו מיצחק אבינו, בפעם השנייה, למרות שפעם השנה ברך אותו, אמר לו, אחר כך גם ברוך יהיה, אבל בפעם השנייה, אז ברך אותו את יצחק, את יעקב, ואמר לו, ואל שדי יברך אותך, ויפרך וירבך ויתן לך כל העמים ויתן לך את ברכת אברהם לך וזרעך איתך לרשתך את ארץ מגוריך שנתן אלוהים לאברהם. לאברהם נתן 10 אומות, לא 7 אומות. ברך אותו יצחק ככה ליעקב, ירצו שהברכה הזאת תתקיים בנו בעגלת מלכי, ואמרו אמן. בחנה ונקשי אמר.